שלום, אני אלפבה. נולדתי שונה, אחרת, ירוקה. והסיפור שלי הוא הסיפור של כולנו. גיליתי שאנשים לא אוהבים את השוני, והשנאה כלפי השוני היא משתקת. כשהעולם בחוץ חושב שאת האויבת, את לומדת להילחם על הצדק, להגן על עצמך, לא רק עם קסם, עם אמת, עם אהבה, עם כוח שבא מלהיות יחד. החיים לימדו אותי שכשאנחנו מאוחדים, אפילו האזעקות שותקות לרגע. כי יש קול חזק יותר, הקול של האהבה, הקול של עם שלא נופל, שלא מוותר על הייחוד שלו, מרים ראשו, אף גבוה, ומאמין שימים טובים לפנינו. אני אלפבה, תמיד הייתי שונה, אחרת, ירוקה, אבל השוני שלי הוא הייחוד שבי, והוא דעיף אותי גבוה. In a lullaby
רוצים יקרים, אני אספר למי שעוד לא מעודכן. כן, מכשפת המערב הנוראית איננה. לא נחמל על רע, לא נזעק ולא נבכה, על קברו שום פרח לא נזיר. הדב ישלט לנצח, ילדינו ילמדו, לבורים החיים ברוכים. הדוב יזכור שתקווה לבוא, הוא יזכור שהלבב ימות, המשם בידות שהיא תישאר, היא תשוב יותר. למה הרשע הזה בכלל קיים? זאת שאלה מצוינת. האם הרשעים נולדו ככה? או שהרשע פשוט נדבק אליהם? אחרי הכל, למכשפה הרעה הייתה ילדות. היה לה אבא, שדרך אגב, היה המושל של מנצ'קינלנד. אני יוצא לאספה, מותק. והייתה לה אימא, כמו לרבים אחרים. צר לי לעזוב עכשיו, קראו לי. אל תדאג, תחזור לזרועותיי. אזכור את קולך המתוק, גם במסעותיי. וכמו בכל משפחה, היו להם סודות. But a spell you are, because you're mine.
זה בסדר, קטנטונת. אנחנו נדאג לך. אז המטפלת שלה, דולציבר, גידלה אותה. דולציבר! קטנטונת, תשמרי על אחותך התינוקת, רק לדקה. אוי, נסה רוז, את לא צריכה לדאוג, אוקיי? אני כאן. את רוצה לראות משהו מדהים? כן. וואו! זה כל הסיפור על הקוסם המופלא מארץ עוץ. את יודעת איך הוא הגיע הנה? לא. מהענן, בכדור פורח, תראי. ואז הוא בנה עיר עשויה מאבני ברקת. אפילו שהיא ירוקה. אלפבטרו, היא איתך טוב. היא נראית כמו דשא ומסריחה כמו דשא. את לא אשמה, קטנטונת. הוא לא היה צריך להאשים אותך. דולציבר! Jenny would dance with her ghost, the one she had lost and the one she had found, and the ones who had loved her the most, the ones who'd been gone for so very long, she couldn't remember their names. They spun her round on the dark cold stone, spun away your sorrow and pain, and she never wanted to leave, never wanted to leave, never wanted to leave, never wanted to
the kings who are gone. Jenny would dance with her ghost, the one she had lost and the one she had found, and the ones who had loved her the most. גלינדה, זה נכון שהיא הייתה חברה שלך? כן. למדנו יחד. זה היה לפני הרבה זמן. מחלקת היסטוריה, דוקטור דילמונט. וכמובן, תקבלו במחיאות כפיים סוערות את דיקנית הכישוף הראשית, מדאם מוריבל.
הקוסם הוא הניסיון של התודעה להדגים את ההיגיון החבוי בבלתי אפשרי. כן, עשיתי אותו בעצמי. כדי לעזור לכם לצפות את הבלתי צפוץ כאן בשיז. מדאם מוריבל, זה בקשר לסמינר הכשפים שאת מעבירה. מתוקה, אני לא מעבירה את הסמינר בכל סמסטר. בדיוק בגלל זה אני רוצה... נדבר אחר כך. מיס אלפבה, הכישרון שלך. לי אין כישרון. כשזה מתחיל, קורים דברים רעים. את יכולה ללמוד לשלוט בכוחות האלה בצורה הנכונה. את טובה, את מובחרת ומוצפת כישרונות למכביר, ובעתיד הקוסם ימנה אותך ליועצת בדרגת וזיר. הקוסם? תפקיד בכיר, תכף אכתוב לו איגרת, והוא בטוח ישמח. מוצלחת כמוך אין יותר, עתיד לך מובטח לפתוח את הראש, וממך ידרוש. ברוכה הבאה לשיז. נתראה בשיעור. זה קרה או נדמה לי, והאם הבנתי נכון, המוזרות שאותה החבאתי, התחלתי, היא יכולת שאולי תפגיש בינינו, אם טוב ידרוש, אז טוב מתרגש לומר את שמי, כולם באוץ יצאו לחגוג, גאה להיות עצמי. אולי נלך שנינו ביחד, ואז נרגיש שחלום נפרס, ולא הם לא יראו שבתוך הלב אני אדמס, וכך זה ימשיך כשאסיים את חיי.
אמא פונה אליי בגלל סידור החדרים. תודה רבה, אבל האמת שנרשמתי לסוויטה פרטית. את יכולה לגור עם מיס גלינדה. לא, רגע, אני... עכשיו, לכו. I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. I'm the cat with the bass and drum, going around like bum bum bum. What's grooving? I'm moving. I like your style of lumping. Growing up in the dark and the night, and so I go, oh, I brought a pie in my pocket, and I on my mind, but I'm so cool and I'm so groovy. When I go bum bum bum. היקרים ושמאודוש. אבא יקר, רציתי להודות לך שהסכמת שאני אשאר. נחשו מה קרה? בנוגע לבקשה שלנו, שאעבור לגור עם נסה. אז אולי אני אכתוב. יש איזה בלבול במגורים שלי בשיז, ועם זאת אדאג לנסה, ועם זאת אהיה אופטימית. כך רציתם שאוכל להתמודד. יש איזה בלבול השותפה שפה איתי, היא כזאת שדי קשה לי להסביר אותה, כזאת שאי אפשר ממש לסבול כל כך. בלונדינית. מה זה עובר לי עכשיו בגרון? זה התעורר בי כשרק הכרנו. הלב דופק לי, הראש בוער לי. כן, טוב, הפרצוף כואב לי. זה כבר מתחיל לשרוף את החזה. איך קוראים לזה? כן. גורל, זה חזק, זה רע, זה גורל. כמו שאת, הכל. הבגד, את נראית ממש היום. התגובות שלך מגוחכות, רק להסתכל עושה לבכות.
הכל בסדר. זה לוקח שנים. דוקטור דילמן! קרתה לנו עוד תקרית מצערת בשיז. אנחנו החיות מואשמים כעת בכל דבר שמשתבש. מפוטרים מהעבודות שלנו, מנסים להשתיק אותנו. שמעת ילדו ומקבוקס מורתו, אסור לו יותר ללמד. את כוחות הדיבור הוא איבד. הוא לא יכול לדבר. ובמנשקין רוק ינשוף, פרופסור וחובב כישוף ושתק לא פחות. לא. אין לו כל רק צמחות. וכל בעל חיים שישמע זאת בחוץ, ודאי ירגיש לחוץ. מה שהוא רע קורה עכשיו בעוץ. משהו רע קורה עכשיו. מספיק, אני עוזב את עוץ כשאני עוד יכול להגיד ביי.
וואו! גברתי, אני מצטער. לא ראיתי אותך, את פשוט השתלבת עם היער. בסדר. לא, אין לי מחלת ים. יופי, גם לי. לא, כשהייתי ילדה לא אכלתי דשא. באמת? כן, היא כן. וכן, הייתי ירוקה כל החיים. תרצי אולי טרם? לא תודה. הקשיבו תלמידים, זה כבוד גדול בשבילי להודיע כי הנסיך ירון טיגלה יצטרף לאוניברסיטה שלנו. אתה למד פה הרבה? אתה מחפש מישהו? או מישהי? לא, אני רק רוצה... אני חייבת ללכת לעשות סיור לתלמידים חדשים שמגיעים אלינו. וכאן, זה המקום של הספרים. אז איך עושים כיף במקום הזה? לא היה פה כיף. עד היום. בית ספר זה לא בשבילי. הוא מלמד דברים ללא ערך. הבנתי כשזרקו אותי כל כמעט מכל תיכון. הם רוצים שתעשו פחות בעיות, פחות שטויות. ללמוד זה מטורף. עדיף לחיות במקום לקרוא מדף. דנס של הלייף, רגל גולשת, גל שזורם בגוף. הפורמלי, לא נורמלי, אין דאגה כשאין שום שכל. דנס של הלייף, למה לחוש אם אין לך ראש להיות בשיעור? לא משנה כלום, רק חוץ מזה שאין כלום. לחיות קצת, זה כל הסיפור. זזני כשבאס לי וכשמתאים לרקוד. אם אין מוח זה די נוח, מי שעצרן הוא לא הטמבל. דנס של הלייף בא לי טוטלי, פנומנלי, לא מזויף. בא לי לעצת מצח קשב, תשמעו הקצב.
שמים לב שאני אחד הפרופסורים האחרונים שהוא חיה כאן בשיז. האמת היא שחל שינוי מהותי באופן שבו מתייחסים לחיות באוץ. הייתה תקופה אחרת שהחיים באוץ היו שונים. אז, מתי ולמה זה השתנה? מאז הבצורת הגדולה, נכון? אוקיי, זה מפריע. להצביע, את יודעת? בדיוק ככה. האוכל הלך והצטמצם, וכשאנשים רעבים נורא וכועסים נורא, אז הם מתחילים לחפש. מישהו להאשים. כן, מיס לינדה. האמת שזה גה, לינדה? זה גה. כן. אתה יכול לחזור ללמד אותנו היסטוריה ולא להיתקע על העבר? זה נמאס. אנחנו לא יכולים לברוח מהעבר, וזה מסוכן מדי להתעלם ממנו. אם נבחן את התקופה הזאת לצורך העניין, מי מכם אחראי לזה?